עשה לך וידאו עכשיו. פה בעצם מה שקורה, אנחנו מגיעים פה לפיצול, שאנחנו החלטנו ללכת ימינה ואנחנו עכשיו חוזרים, כי זה פשוט יותר דק פה, כמו שאתם רואים. הנה זה עוד שנייה טובע פה. אוקיי. ואנחנו נחזור משם. הנה מונה. לא, חדש. רגע, לא, מה לא חדש? ויש חלק מהאנשים שבחרו ללכת לשם. יאללה. טוב, יאללה. בואו נעשה וידאו לראות איך אנחנו עוברים את זה בשלום. אולי כן, אולי לא. עושה? אני עושה, זה בווידאו. אז בא לך לעשות פדיחות. זה גובה של המים. כן. יאללה, אדיר. אתה מצלם. וואו, איזה סחף. איזה סחף יש פה. כן. אוקיי, מונה יצא מזה. זהו. תעצור. עשה לי תמונה? תודה לך. וואי, איזה גובה, זה הולך הדבר הזה, מונה? יפה. יפה מאוד.